התכונה של המהנדס היא הסתכלות בצורה שונה על המציאות שלפניו. אם האופטימיסט מסתכל ורואה חצי כוס מלאה, והפסימיסט מסתכל ורואה חצי כוס ריקה, המהנדס רואה לפניו כוס שהיא יקרה מדי, כבדה מדי, וחושב פשוט איך לשפר אותה. Open Mind Day. בואו ליום הפתוח לפגוש את המרצים שבזכותם רופין הגיע למקום הראשון בסקר התאחדות הסטודנטים שנה שנייה ברציפות. Open Mind Day, 9 במאי 2017.